כמה זמן ששתקתי, הסתרתי את המחשבות, האור בדעך, הימים עברו, ובליבי נשארו החלומות, האמת תשחרר אותי, תחשוף אותי, הגיע הזמן לומר, אני חולם אותך, אוהב אותך, יותר מכל דבר. לא מחפש את החופש, באופק ציפורים מודדות, אבל גם לא מוצא את הימים בשקיעות הכי יפות. הימים פשוט חולפים, ועכשיו הראשונה שובר שתיקה וכותב לך ולוחש לך, מתגעגע נסיכה. אם הייתי יודע שזה ייגמר, הייתי מחבק אותך יותר. אם הייתי מבין שכבר בסוף, הייתי מקדיש כל שנייה לאהוב. אם הייתי חושב שאת אהבי, לא הייתי מסיר את העיניים ממך. אם אתה מאוחר, רוצה לחזור למקום הכי חם שזה ייגמר, הייתי מחבק אותך יותר. אם הייתי מבין שכבר בסוף, הייתי מקדיש כל שנייה לאהוב. אם הייתי חושב שאת תעלי, לא הייתי מסיר את העיניים ממך. אם אתה מאוחר, רוצה לחזור למקום הכי חם אלקנה מרציאנו והפסנתרנית המחוננת שרית חדד. איזה הפתעות יש לנו כאן ב-The Voice, וגם הרבה אהבה בין אלקנה למנטורית שלו. בזמן החיבוק הנהדר הזה, אני אשאל אותך, אביב, תגידי, מה יש באלקנה שמדבר לכל כך הרבה אנשים? קודם כל, את זה נראה גם היום בערב, בסוף התוכנית, כמה הקהל אליו מתחבר בבית, שזה אותי, מאוד מסקרן אותי. הוא זמר, אתה זמר מאוד מאוד טוב בעיניי, אתה הכי טוב של שרית בעיניי. ההפקה, The Voice בהירות, בעיניי עדיין, נורא נורא גדול. אבל אתה שר פיצוץ, אתה שר ממש, זמרת מעולה בעיניי. וגם שרית, בוא נע. אתה, כמה הפתעות הערב. לא, עוברת תופים, סנטר, כמו הקמפיין של לאומי, בנק לאומי. זה כל הכלים. מוש, בוא ניקח, נשמע ממך מילה אחת קטנה, ואז נשלח אותך להתארגן, כי הנבחרת שלך ממש עוד רגע על הבמה. אז מה חשבת על הביצוע של אלקנה? מעבר לביצוע היה חיבור מדהים ביניכם, שזה היה כיף גדול להיות, שיש באמת הרבה אהבה והרבה כבוד. זה כיף, כיף היית גדול. היית זה? כן, אני ראיתי, אני ראיתי. אז בוא, מוש, גם הנבחרת שלך מחכה להרבה אהבה מהכיוון שלך. תתפוס את מקומך. שרית. מה? מה יש באלקנה? שלוש שנות עברנו, והוא באמת כל כך ייחודי. מה סוד הקסם? סוד הקסם של אלקנה זה האמת שלו. הוא ייחודי, הוא אמיתי, גם בחיים וגם על הבמה, וזה סוד הקסם שלו. אני חושבת שאלקנה הוא ה-The Voice האמיתי. וואו. היי גולשי The Voice ביוטיוב. אם אתם רוצים לצפות בעוד קטעים, לחצו פה, למטה.